אז הנה אנחנו פה כולם ברגל בקבר. ליל תשעה באב, אותו לילה שכל כך הרבה קרה בו, לילה שיש בו צער ועצב ואבל, לילה שדורי דורות, אבותינו, היו יושבים ביחד על הרצפה, מתאבלים, ואנחנו מתקבצים פה בפעם השביעית. אני מרדכי זלר, והלילה, כהרגלנו, אנחנו מתכנסים לדבר על הדבר שאנחנו לא תמיד רוצים לדבר עליו, שעד שהוא מגיע ומתדפק בדלת, אנחנו נמנעים מלגעת בו. אבל הוא פה, והוא כאן, והוא סביבנו ובתוכנו. ובלילה שעל פי המדרש, בני ישראל היו קוראים לעצמם קבר והולכים לישון מבלי לדעת האם יקומו ביום המחרת, אנחנו גם כן מתקבצים, כל אחד בביתו, ומדברים ביחד על מוות, על אובדן. לפני שנתחיל, אני רק אגיד, השנה אני והאחיות שלי, היה לנו אזכרה 40 לאימא שלנו, שנפטרה לפני הרבה שנים. 40 שנה זה הרבה זמן. ואולי כבר אז ממנה למדתי שיש דברים שצריך לגעת בהם ולדבר עליהם, ואולי אפילו להתכונן עליהם. ואני מתרגש כל שנה לראות כמה המעגלים האלה גדלים ומתרחבים, ואנשים אמיצים שנרשמים לאירוע ומצטרפים ועושים את העבודה ביחד. אני שמח ומתרגש להזמין הערב את אהוד בנאי, שהולך לפתוח את הערב. לרוב יש לנו אורח אחד שפותח ואז אנחנו נכנסים לעבודה. השנה יש לנו את אהוד שיפתח את הערב, ואת דוקטור רונית שלו שתחתום את הערב. ושני הקולות האלה הם כל כך חשובים ומרגשים אותי מאוד. אז אני שמח ומתרגש להזמין אותך, אהוד, להצטרף ולפתוח את הערב הזה. מישהו שיודע על ידי הקול שלו, על ידי הנגינה שלו, על ידי הסיפורים שלו, לגעת בעומק החיים, בלב הפועם, בנפש של כולנו, של האומה שלנו, של העם שלנו, לחבר בין עבר לעתיד, בין תרבויות. אז אנחנו מאוד שמחים שהסכמת להצטרף אלינו הערב, ומזמינים אותך לפתוח את הערב המיוחד הזה. אהוד, בכבוד. שומעים אותי, כן? מרדכי? שומעים. תודה לך קודם כל על הזכות שנתת לי לפתוח את הערב הזה. אני אפתח ואומר שאני אני מדבר אליכם מבקעת ארבל, ויש מדרש שמספר על שני חכמים שהלכו בבקעת ארבל, ואחד אמר לשני, תראה בדיוק איילת השחר עולה, ככה גאולתם של ישראל. זה מתחיל לאט לאט, אור קטן, ולאט לאט זה הולך והופך לאור גדול, וככה היא גאולתם של ישראל. אחד הדברים שמרדכי אמר לי שהוא גם הניח בדפי המקורות, שיר של פנחס שדה שאני הלחנתי בבית העלמין של חולון,
ואחי אליהו, שהיה מורה לספרות, סיפר לי פעם, הוא היה באיזה כינוס שפנחס שדה דיבר שם, ופנחס שדה פתח את דבריו ואמר משהו, הוא אומר שאליי, אחי אליהו אומר לי, אליי זה מאוד דיבר, אבל הקהל שם היה קצת בהלם, והייתה מין דממה של מבוכה. הוא פתח ואמר, לפני שאני פותח את דבריי, אני רק רוצה לומר לכם, שעוד 100 שנה אף אחד מאיתנו לא יהיה פה. והאמירה הזו של פנחס שדה זה משהו שהתחושה הזו מלווה אותי מאז שאני זוכר את עצמי, ובאה לידי ביטוי גם בשירים שכתבתי, נגיד משפט כמו אנחנו כאן אורחים לרגע. ברגע שאתה מבין שאתה כאן אורח לרגע, אתה נמצא בקרון רכבת שנוסעת ותהיה לה תחנה סופית, כל היחס שלך אל מה שקורה לך ואל מי שנמצא איתך בקרון משתנה לגמרי. ברגע שאתה מבין שהאישה שאתה חי איתה, ואני חי עם אותה אישה כבר 44 שנים, שזה בערך גם הזמן שבו נפרדתי מאמי, שמרדכי דיבר על הפרידה מאמו, אז אני יודע איך זה נגמר בסוף, כולם יודעים, זה לא יהיה לנצח. אני לא איתה ביחד לנצח. אז כל יום שאני איתה זה מתנה. כל יום שאני עם מישהו שאני אוהב, זה מתנה. כל יום שאני מופיע, כל הופעה שאני עושה בפני קהל, יכולה להיות ההופעה האחרונה שלי, ההופעה האחרונה של מישהו בקהל. לכן אני אנסה תמיד לתת את כל מה שאני יכול. היחס שלך אל המציאות משתנה לגמרי ברגע שאתה מבין שאתה על קרון רכבת שהיא בדרכה אל התחנה הסופית. אנחנו נפרדים מאנשים יקרים לנו, אבל מערכת היחסים עם הנפטר או הנפטרת לא נגמרת. אמא שלי נפטרה באופן פתאומי, בסך הכל הייתה בת 54. קשה לי קצת להאמין שאני כבר כמעט 20 שנה יותר מבוגר מהגיל שהיא הייתה כשנפרדתי ממנה. זה היה משהו מאוד מאוד לא צפוי. וכמו תמיד במקרים כאלה, אתה נתקף ברגשות של חרטה. למה לא הייתי איתה יותר? למה דווקא בשנה הזו לא קניתי לה מתנה ליום הולדת? למה בלילה האחרון שלה בבית, שכבתי במיטה בחדר שלי, כבר לא גרתי בבית, אבל באתי כי הייתי עם 40 חום. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, ודווקא באותו לילה היא אמרה לי, בוא תשב איתי בסלון, ולא באתי לשבת איתה, כי יש לי 40 חום ואין לי כוח לזה. ואני לא יודע שזה הלילה האחרון שלה. אין לי מושג שבבוקר יגיע אמבולנס ויקח אותה מהבית. ואז אתה מנהל מערכת יחסים עם האמא, שלא נפרדת ממנה כמו שצריך. בכלל לא ידעת שאתה עומד להיפרד ממנה. ואז רוצה הגורל, ובאותה שנה, בשנת האבל על אמי, אני מתחתן, ואז כעבור שנתיים נולדת ביתי, הבכורה, וברור לי לגמרי שאני אקרא לה מרים על שם אמי, וזה בעצם מערכת היחסים עם אמא שלי לא נגמרת. אני מנסה איכשהו לפצות אותה או לכפר על הרגש השם הגדול הזה שאני סוחב איתי, ומבחינתי ברגע שיש לי בת בבית ששמה כשם אמי, מתחיל מסע של ריפוי ותיקון. אני עובר דברים דומים עם אנשים שאני מכיר ואוהב. חלקם אני מכיר מקרוב מאוד, חברים קרובים, הורים, וחלקם פחות. זאת אומרת, את מאיר אריאל אני לא הכרתי באופן אישי כל כך.
אבל מאוד הערכתי אותו ואהבתי אותו כיוצר. ואז בכל פעם שהייתי פוגש אותו, זה היה בדרך כלל בכל מיני מופעי התנדבות, שהוא היה יורד מהבמה ואני עולה, ואנחנו עומדים כמה דקות ומדברים, ואז הוא אומר לי משהו כמו, שמעתי שהתחלת לשמור שבת, אני אומר לו כן, שמעתי שגם אתה, אומר לי כן, אני מנסה, אז טוב, אז אולי יום אחד נעשה שבת ביחד. תגיד, אתה לומד? אני אומר לו, כן, לומד קצת. אז אני, יש לי חוג פעם בשבוע, לומדים פרשת שבוע, תבוא פעם, אני אבוא בלי נדר, אני אבוא. ואז מגיעה הבשורה הקשה, שמאיר אריאל כבר לא איתנו, והייתי בהלוויה שלו, וכמה שבועות אחרי זה ישבתי בחדר עבודה שהיה לי אז בדרום תל אביב, ואמרתי לעצמי, לא יהיה לי איתו סעודת שבת. לא יהיה לי איתו אה, לימוד, גמרא, פרשת שבוע. אבל אז יש אופק אחר. באופק האחר הזה, שהוא מעבר לזמן ומעבר למקום, מה שאולי היהדות קוראת לו עולם האמת, העולם שהוא מעבר לעולם הזה, ואני מאמין בקיומו של עולם כזה, באופק האחר הזה, אני אשב איתו על דף גמרא, ואנחנו נעשה שבת ביחד, ונעביר זר קוצים רוחני או ריחני, או מה שלא תרצו. ויש איזה מין סוג של תיקון, ואני בדרכי, הדרך שלי לתקן דברים היא לכתוב, היא כתיבה, היא להפוך את זה לשיר, לקחת את המצוקה הזו, שאני מרגיש אחרי מות אמי, ולהפוך את זה לשיר, שאני מגלה שהרבה אנשים מוצאים בו גם את החיים שלהם, למרות שאני שר על החיים שלי. ואז נכתב שיר כמו בלוז כנעני, שהוא בעצם מרצון לתקן את כל מה שלא עשיתי עם מאיר אריאל, אז אני מקווה שאני אעשה את זה איתו בעתיד. בעתיד הרחוק, כן? אבא שלי, יעקב, נפטר, ואז כשהוא נפטר אני לא ידעתי את זה. עם השנים גיליתי את זה, וזה הפך להיות דבר מאוד משמעותי בשבילי. היורצייט של אבא שלי, יום האזכרה שלו, הוא תמיד בפרשת ויחי יעקב. תמיד. כל השנים. וזה הפך להיות דבר מאוד מאוד משמעותי בשבילי, פרשת ויחי יעקב, שהיא פרשה סתומה. למה היא פרשה סתומה? אז יש כל מיני דעות. למה היא פרשה סתומה? סתומה זאת אומרת שאין רווח בינה לבין הפרשה הקודמת. בין כל פרשה לפרשה יש רווח של בערך 7 מילים, אבל בין הפרשה הקודמת לפרשה של ויחי יעקב אין רווח. אז זה אומר, אם אני לא טועה רש"י שם, שנסתם מהאדם יום המיתה. אבל אני חשבתי פעם שאולי אין רווח כדי לבוא ולומר לנו שהמעבר מפה לשם הוא לא רווח, אין רווח. הייתה לי דודה, קראו לה דודה סטריה, שמאוד אהבתי, שכל פעם שמישהו היה נפטר, אומרת לי, תראה מה זה, בן אדם חי, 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 מת. זאת אומרת, המוות הוא כאילו מין משהו שקורה פתאום. אני הייתי עם אבא שלי ביום האחרון שלו, ישבנו ביחד אצלו בסלון, שתינו מרק, הוא קצת הרגיש לא טוב, שוחחנו, ואז בשעה 7 בערך, אמרתי לו שאני צריך ללכת, לקחת את הילדה מחברה ולהביא אותה הביתה. אז אני עושה את זה, לוקח את הילדה הביתה, ואז אני בא אליו, להיות איתו, שלא יהיה לבד, כי הוא היה עם חום. אחרי 2 התקפי לב, כן? ואז לקחתי את הילדה מהחברה, הגעתי הביתה, ואשתי, אודליה, אומרת לי, אבא שלך הרגע התקשר, ואמר שלא תבוא, כי הוא הולך לישון. הגיעה אליו הרופאה, נתנה לו אנטיביוטיקה, והוא הולך לישון, אז אין טעם שתלך אליו. אבל אחרי כשעה, בערך, היא אמרה לי, תראה, עשיתי לו מרק. תיקח את המרק עכשיו, תניח את זה אצלו על הגז, בשקט, כן, בלי להעיר אותו, שיקום בבוקר יהיה לו מרק חם, הוא אוהב לשתות מרק ככה על הבוקר. הגעתי אליו עם המרק, היה שקט בבית, קשה לי להסביר את השקט הזה. הלכתי בכל זאת להציץ,
בחדר שינה, ומצאתי אותו שם, שהוא כבר לא היה איתנו. בשבע צחקנו ודיברנו, ואפילו כשיצאתי מהבית, לא נתתי לו נשיקה על הלחי, כי אמרתי, אני עוד מעט חוזר. לא הייתה פרידה בכלל. מי ידע שאני אבוא עוד שעתיים ואמצא אותו כמו שמצאתי אותו? ואז פרשת ויחי יעקב, ובגמרא אומרת שיעקב אבינו לא מת. מה זה הרוב בחיים? אף הוא בחיים. והדבר הזה שיעקב אבינו לא מת, אני עשיתי על זה עבודת מחקר על הדבר הזה, כי אבא שלי בא אליי בחלום, וזה שישאר בינינו, כי זה סיפור איזוטרי, אבל אני בחור קצת איזוטרי, חייב להודות, אבל סיפור אמיתי לגמרי. כשהיינו אחרי השבעה, אני הפסקתי להגיד קדיש, אחי כבר היה בעל תשובה, ליטאי חרדי, אמר קדיש. אחרי חודשיים אבא שלי בא אליי בחלום, והוא תופס את הזרוע שלו בזרוע שלי, ואני רוצה להחזיק אותו, רוצה להרגיש אותו, אבל זה כמו להחזיק ערפל. אין שם ממש גוף, אבל זה הדמות שלו. ואז הוא אומר לי, בוא אהוד, הולכים. אני אומר לו, לאן אבא? לאן הולכים? הוא אומר לי, להגיד יתגדל ויתקדש. ואני התעוררתי עם המילים האלה, להגיד יתגדל ויתקדש, והתחלתי להגיד עליו קדיש. ובאמירת קדיש שלי, פתאום הבנתי שאני בעצם, הוא מבקש ממני את מה שיעקב מבקש מיוסף, אל נא תקברני במצרים, בפרשת ויחי יעקב. יעקב אומר ליוסף, אל נא תקברני במצרים, קח אותי לקבר שאבותיי נמצאים בו. אבא שלי שעזב את תורה ומצוות בגיל צעיר, אבל היה צדיק באמת, ואיש מלא פיוט ומסורת ואהבה ליהדות ולארץ ישראל, בא אליי בחלום ואומר לי, אל נא תקברני במצרים. נכון, אחיך אומר קדיש, אבל אני צריך גם את הקדיש שלך. אני צריך את העילוי נשמה שלך. אני צריך שאתה תיקח אותי למקום איפה שאבותיי היו. והמערכת יחסים שלי איתו המשיכה אחרי, מעצם אמירת הקדיש, ומעצם זה שאני כל שבת ויחי, פרשת ויחי יעקב, עושה את הקידוש לעילוי נשמתו ואומר את הקדיש. יש עוד משהו שקראתי בימי השילוח, סמן לי כשאני עובר את הזמן, מרדכי, תעשה לי כזה סימן. אני קרוב לסיום, קראתי אצל מי השילוח, שהוא אומר, מה זאת אומרת יעקב אבינו לא מת? הוא אומר, הוא כבר היה בתודעה הגבוהה הזו של עולם הבא. הנשמה שלו כבר הייתה שם. הוא פשט את גופו כמו שפושטים מעיל. הדימוי הזה הקסים אותי לחלוטין, אפילו הכנסתי אותו לאחד השירים שלי, שמבוסס על הסיפור מעשה בארבעה, על בן עזאי. אז אני אומר שם, פשט את גופו כמו מעיל ונעלם. זאת אומרת, הדבר הזה שאנחנו פושטים את הגוף ונשארים עם הנשמה. משהו לגבי העניין הזה של הנשמה. האם הנשמה היא גם מתקלה, או רק הגוף מתקלה? אני רוצה כאן להביא את הפירוש באמת נפלא בעיניי של הרש"ר הירש לאפר פרה אדומה. ידוע הסיפור על רבן יוחנן בן זכאי, שהוא אומר לתלמידיו, אין מה להבין פה, צריך לעשות את זה, זו גזירה, לא הפרה מטהרת ולא המת מטמא, ככה גזירה עם הקדוש ברוך הוא וצריך לקיים. אומר הרש"ר הירש, אבל אם אני בוחן רגע את העניין של פרה אדומה, ממה היה מורכב כל הדבר הזה? היה שם את האפר של פרה אדומה, שזה בשר, זה עולם החי, היה שם את הארז והאזוב, שזה עולם הצומח מהעשב הנמוך ביותר עד העץ הגבוה ביותר, והיה שם את התולעת שני שמייצגת את כל עולם החי של הים. כל הדבר הזה הוא עולם החומר שהוא מתכלה ונפסד. אליו אנחנו יוצקים מים חיים מהמעיין. באים אל אנשים שנמצאים ברגע מאוד קשה בחייהם, בשבעה, שראו את הגוף של היקר להם מכל נטמן באדמה, באים ומזים עליהם מי נידה, מי חטאת, ביום השלישי וביום השביעי, כאילו לומר להם, תשמעו, נכון, הגוף נטמן באדמה, הגוף מתכלה ונפסד, אבל הנשמה היא כמו המים, החיים, שהם נצחיים, הם באים מהנצח,
הם בעצם חוזרים אל המקום ממנו הם באו, הגוף חוזר אל האדמה, אבל הנשמה חוזרת אל העולם של האור האינסופי שממנו היא הגיעה. ואני מצאתי גם נחמה בקריאה של החלק השלישי של ספר גשר החיים של הרב טוקיצ'ינסקי, והוא מביא שם סיפור בתחילת הספר על שני עוברים שנמצאים ברחם, אולי יעקב ועשיו. הגמרא אומרת במסכת נידה שהעובר ברחם אמו רואה מקצה העולם ועד קצהו, יודע את כל סודות היקום, זאת אומרת הוא נמצא בתודעה הכי גבוהה שאפשר, יושב מלאך, נר דולק מעל ראשו, ומלאך מלמד אותו את כל סודות התורה, ואז כשהוא מתעורר, זאת אומרת שהוא מתעורר, זה גם הם משווים את זה לחלום, כן? אבל כשהוא נולד, בא המלאך וסותר אותו על פיו, והוא שוכח הכל. אבל מה אנחנו זוכרים שאנחנו שכחנו? ולכן אנחנו כל הזמן מחפשים איך אנחנו משחזרים את הדאטה הזו שנמחקה. אבל כשהוא ברחם, אותו עובר, בוא נניח שעובר אחד זכה והמלאך מלמד אותו את סודות התורה, אבל השני לא זוכה לזה. ובא עובר אחד, יעקב אומר לעשיו, אתה יודע, כשנצא מכאן יש עולם ומלואו. יש עולם עם שמיים, כוכבים, פרחים, מפגשי זום, מה שאתה רוצה, זה כאילו לא להאמין מה יש שם. ואומר לו העובר השני, במקרה הזה אולי עשיו, אומר לו, מה אתה מבלבל איתו מוח? אתה רואה את הרחם, זה מה שיש. אין שום דבר מעבר לרחם, אין חיים אחרי הרחם. אומר הרב טוקיצ'ינסקי, זה כמו כאן בעולם הזה. העולם הזה זה כמו הרחם שלנו. אין לנו שמץ מושג ויכולת להבין שיש חיים מעבר לעולם הזה. אין לנו את היכולת להבין את זה. אבל מה אם רגע המוות הוא כמו רגע הלידה? כמו שבלידה העובר עובר מתודעה אחת לתודעה אחרת, ממצב צבירה אחד של עובר שהרחם הוא היקום שלו אל העולם הזה, אולי כשאנחנו מתים אנחנו עוברים למצב תודעה אחר לחלוטין, ואנחנו עוברים למצב צבירה אחר, מה שאולי אפשר לקרוא לזה עולם האמת. זה כמו שאתה מתעורר מחלום ומבין שהחלום בעצם לא היה אמיתי, ועכשיו אתה בעולם האמיתי. וחכמינו ישבו את השינה למוות, כן? שאתה מתעורר בבוקר, אתה אומר שישבת לי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, המשיב נשמות לפגרים מתים. אז אולי כשאנחנו ניפטר מהעולם הזה, נגלה בעצם שהוא היה חלום, והמציאות היא נמצאת בכלל במקום אחר, בתודעה גבוהה, ואולי אנחנו בעצם נמצאים באיזה פרוזדור, באיזה מעבר מהתודעה הזו לתודעה גבוהה יותר, ואולי זה יכול לתת איזה סוג של נחמה מול הרגע הזה שאנחנו באמת רואים אותו כסוף, אבל אולי הסוף הזה זה התחלה חדשה. שנזכה באמת לגאולה, ישועה ונחמה. תודה רבה, אהוד יקר, גם על ה... גם על התורות וגם על הסיפורים, קצת על אבא ועל אמא והבית שגדלת. בסוף אנחנו מקבלים חניכה על ידי האובדן שאנחנו פוגשים, וזה גם מלמד אותנו דבר או שניים. אז תודה, תודה שאתה איתנו. תודה לכם, תודה. אני אגיד שלפני כמה שנים למדנו פה וגם באירוע באנגלית מחר, שהתיאור של המוות של אהרון הוא כמו הורדת בגדים. שאלוהים מפשיט אותו מהבגדים שלו מבפנים, זה רגע המוות. אז כן. כמו שתיארת כאן. כן, טוב. אז תודה שאתה איתנו, ואני ממש, הדברים שאתה אומר מתחברים קצת לעבודה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. אבל לפני אני רק רוצה להגיד משהו ששכחתי להגיד, יש לנו איתנו גם את תמרה שמתרגמת לשפת סימנים. וגם יש לנו פה את בני שעושה כתוביות. אם אתם צריכים כתוביות,
אתם זקוקים לשפת סימנים, אז רק תרדו למטה איפה שכתוב more, יש interpretation, ואפשר לראות בשפת סימנים או את הכתוביות של כל מה שאנשים מדברים כאן. טוב, אז אנחנו עוברים לשלב הבא של הלימוד שלנו. והלימוד, הפעם אנחנו נלמד אותו ביחד, ואני רוצה להזכיר, אני יודע שהרבה אנשים הצטרפו פה אלינו, ואנחנו הולכים, לרוב מגיעים לאירוע כדי לשמוע אנשים שמדברים על אובדן ועל אבל ועל מוות, אבל הלב של האירוע כאן הוא דווקא לא במפגש שלכם איתנו, אלא ברגע הזה, אחרי שנלמד, שאנחנו יושבים בבית עם הבן בת הזוג, עם האבא או האמא, עם הילד או עם עצמנו, וכותבים ומשוחחים קצת על אותם דברים שאנחנו כל הזמן דוחים. אבל לפני כן אנחנו נלמד משהו ביחד. אז אני מזמין את כולם לראות את הדף מקורות, שיש אותו פה, וששלחנו אותו גם כן, אז אני מקווה שקיבלתם. והטקסט השנה שאנחנו נלמד הוא מתוך ספר שנקרא ספר הישר, שהוא מדרש מאוחר, כנראה מימי הביניים, יש שם תיאורים של, כמו תיאורי האבירים, של מלחמות האחים של בני יעקב. אבל יש שם תיאור אחד על יוסף, יוסף שאיבד את אמא שלו. אני רוצה להגיד לכם רגע לפני שנפתח, גם אחרי הסיפורים של אהוד, קוראים לי מרדכי, אבל בלידה קראו לי בנימין. ואני לא יודע למה, אבל בגיל 3 נעמדתי באמצע הבית ואמרתי לכולם, מהיום והלאה אני לא רוצה להיות בנימין יותר. אני מרדכי, זה היה השם השני שלי. שנים אחרי זה, בתוך תהליך טיפולי, הבנתי שאולי זה היה קשור לזה שאמי חלתה בסרטן, בזמן שהייתי בן 3, ולא רציתי להיות בנימין. ידעתי כבר מה יקרה לאמא של בנימין, ורציתי להרחיק את הגורל הזה ממני. אבל תמיד הרגשתי קשר לרחל, האם הארכיטיפית שיושבת ומבכה על בניה, שנמצאת שם, והקול שלה אנחנו עוד שומעים, היא האמא שמבכה על בניה. ויוסף גדל בלי אמא, ואנחנו לא יודעים יותר מדי על היתמות שלו או של בנימין, אבל דווקא המדרש משלים לנו את החסר. והמדרש מתאר שבזמן שהאחים שלו מכרו אותו לעבדות, והוא בדרך למצרים, אז ככה מסופר. ואני מזמין אתכם או להסתכל על הדף ששלחנו, ונקרא את זה ביחד. רגע, נחכה שזה יעלה. הנה. וילכו האנשים בדרך, ויעברו בדרך אפרת, אשר עם קבורת רחל. ויגיע יוסף עד קבר אמו. כלומר, הוא בדרך למצרים, אבל פתאום הוא רואה את הקבר של אמא שלו. וימהר וירץ יוסף אל קבר אמו, ויפול על הקבר ויבכה. ויצעק יוסף על קבר אמו, ויאמר, אמי, אמי, יולדתני, אורי, קומי, ראי נא את בנך, איך נמכר לעבד ואין מרחם. קומי וראי בנך והביטי אליו, ראי את דמעות עיניי הנוזלות על לחיי. אמי, אמי, אורי והקיצי, קומי וראי את בנך ובכי אמי. תצעק ויבכה. ויכל לדבר בו. וישמע יוסף את כל מדבר אליו מתחת הארץ. ויענהו בלב מר ובקול בכי ותחינה כדברים אלה. בני בני יוסף, בני שמעתי את כל בחייתך ואת כל צעקתך, ראיתי את דמעותיך, ידעתי את צרתך בני, ויצר לי עליך ותוסף לי יגון רב על יגוני, ותוסף לדבר אל יוסף כדברים האלה ותידום. וישמע יוסף את הדבר הזה ויתמר מאוד מזה, ויוסף עוד לבכות.
איזה רגע במדרש, רגע מדומיין, רגע אמיתי. יוסף מהמשפחה, מהבית שהוא הכיר שלא היה קל, עם כל האחים שלהם יש אם והוא בלי, והוא נמכר, נשלח לבור, ופתאום מוצא את עצמו בקבר של אמא שלו, והוא זורק את עצמו שם על הקבר ובוכה. אבל פתאום, אחרי שהוא סיים לבכות, והוא הופך כמעט לאבן, כמו הקבר שהוא עומד מעליו, פתאום הוא שומע קול מדבר אליו, כמו שאהוד אמר על הקשר המתמשך, גם, גם אחרי שמאבדים מישהו, פתאום לשמוע את הקול שלהם, להרגיש את הזעקה שלה, את הבכי שלה עליו. איזה רגע מיוחד, רגע לפני שיוסף יורד למצרים. אפרת? אני רוצה להמשיך ככה מהמדרש הזה אל ההזמנה שלנו הערב עבורכם. אני רוצה, אלי, אם אתה יכול להגדיל רגע את החלק של השאלות של המפגש, הפתק העליון, ההזמנה לשיחה, בסדר? תודה רבה. אז אם אתם נמצאים כרגע במעגל שאתם יכולים לשתף ולהשתתף בו ולהאזין, אם אתם נמצאים עם אנשים שהסביבה הקרובה, היינו ממש מזמינים אתכם ככה לדבר על החוויות שלכם. אתם כמובן לא חייבים לעבור על כל השאלות האלה, ובטח לא רק הערב הזה, אבל קחו לכם איזושהי שאלה שאתם רוצים לגעת בה היום. ממי התייתמתי? אולי זה בן משפחה, אולי זה דווקא יתמות אחרת. גם אהוד בדברים שלו דיבר על יתמות של חבר שיכולתי להכיר, איזו החמצה של איזה קשר שהיה יכול להיווצר ולא קרה, או אולי יתמות ממקום או מאיכות מסוימת. מתי הרגשתי את היתמות הזו לראשונה? מה השתנה בי בעקבות האובדן? האובדנים, כמו שנאמר כאן קודם, מרדכי קרא לזה חניכה, כן? הם יוצרים בתוכנו איזה מין גיאוגרפיה חדשה, אז מה קרה לי מאז? מה אבד לי עם מותו של אותו אדם, לבד מנוכחותו? האם יש רגעים בחיים בהם תחושת היתמות חוזרת ומתעוררת מהם? מה הם? איזה רגעים פתאום אני מרגישה יותר יתומה בהם? אני מרגישה פתאום שאני יותר צריכה את אימא שלי. האם יש משהו מאותו אדם שממשיך לחיות בי? מהו? מי יישאר יתום ממני? ושוב, גם כאן אני מזמינה אתכם לחשוב לא רק על המעגלים המיידיים, למרות שכמובן זאת הזמנה גם לעבור דרכם, אבל אולי תלמידים או פרויקטים שאתם מושקעים בהם, או כן, מה הייתי רוצה להשאיר? לא, לאותו אדם שיחוש יתום אחרי לכתי. עכשיו אלי, אם תוכל בבקשה דווקא לעבור אל השיר של פנחס שדה מצד שמאל בבית העלמין של חולון. זה פשוט מרתק, השיר של פנחס שדה, שיש בו משהו גם ממש נועז, כן? אלי, אתה יכול בבקשה לעבור אל השיר? תודה. פנחס שדה כותב כאן שיר שהוא ממש מין שיר אהבה, שהרקע לשיר הוא לא איזה נוף מרהיב של שקיעה רומנטית, אלא הוא הנוף האינסופי של בית הקברות של חולון. אם הייתם שם אתם ודאי יודעים על מה אני מדברת. אפילו לא לקחת בית העלמין של כנרת, שיש בו איזה משהו ככה מרוכך ופסטורלי. בבית העלמין של חולון. אחרי מותנו, בבית העלמין של חולון, נשב, את ואני, אל החלון. איזה אושר יהיה זה, נשב דומם כך. את תהיי שלי, אני שלך. נזכור, אך לא נאמר דבר, כל שסבלנו, כל שעבר. שנות אור של אחר צהריים אינסופי. נצחים באים, נצחים חולפים. נחל השאול שחור ירקרק לאט בכל היקום. אני
ואת. אני חושבת ככה על המהפכנות הזאת של פנחס שדה כאן, שהוא מנסה לגשת אל הנושא שאנחנו כל כך מבועטים ממנו, כל כך מנסים להדחיק אותו, כל כך לא רוצים לעבור על ידו, ופתאום הוא מסתכל על זה דווקא, כמו שסבתא שלי ירושלמית הייתה אומרת, מנוחה בהר המנוחות, אז הוא אומר, תראי, אנחנו נוכל להיות סוף סוף ביחד, בלי ששום דבר לא יפריע לנו, בלי שאפילו החיים יעמדו בינינו. זה מין איכות שמתאר אותה כאושר, כן? זה ממש מהפכני. אז למי שיושב ככה לבדו הערב ורוצה להיכנס פנימה בתוך הפרק זמן הזה, אני מבקשת ממך, אלי, אם אפשר לעבור לפתק התחתון, הזמנה לכתיבה. אנחנו הכנו ככה הצעה לכתיבה, וגם כאן אתם מוזמנים לקחת את מה שמתאים לכם ולשחרר את המיותר. אלי, אתה יכול בבקשה להתמקד לנו בהזמנה לכתיבה? תודה רבה. אז כמו שפנחס שדה מניח לנו כאן, העמידה מול הקבר היא יכולה להיות כל מיני דברים. היא יכולה להיות רגע מאוד מאוד אינטימי, של איזו קרבה מאוד גדולה, והיא יכולה להיות רגע מאוד קר, קשה, מנוכר, היא יכולה להיות כל מיני דברים. אז אנחנו מזמינים אתכם רגע לעצום את העיניים, למי שבוחר ככה את הכתיבה, עוד רגע נעשה את זה בפועל. לעצום את העיניים, לדמיין שאתם עומדים מול קבר של אדם משמעותי שעבד לכם. תתבוננו בסביבה, מה אתם רואים, איפה הוא ממוקם, איך נראה הקבר הזה. תנסו ממש ככה לפקוח את החושים שלכם ולשים לב לכל מה שמסביבכם. האם אתם לבד שם? האם יש מישהו איתכם שם? אחרי שככה החוויה יושבת לכם בצורה חזקה, אתם מוזמנים לעבור לכתיבה וממש לשחרר את היד, פשוט לכתוב, בלי לחשוב יותר מדי. מה הייתם רוצים לומר לאדם הזה שכבר איננו, כן? כמו אותו יוסף שנמכר לעבדות והוא בוכה על הקבר של אימא ומשתף אותה בטרגדיה האקטואלית. אז מה אתם הייתם רוצים לומר לאדם שאיבדתם? איזה שאלות אתם נושאים ששמרתם בפנים ולא הספקתם לשאול? אולי גם במהלך החיים, כמו שאהוד דיבר קודם, אנחנו לא תופסים את זה שהאדם שלידינו עוד רגע לא יהיה פה, אז הרבה שאלות שאנחנו מתלבטים ולא יודעים איך לומר אותם, אולי עכשיו אפשר לכתוב אותם. וכשאתם מרגישים שפרקתם את מה שהיה לכם לומר, תחכו רגע. אולי תהיה לכם הזדמנות גם לקבל איזשהו מענה מאותו אדם ליד הקבר הזה. אז אתם מוזמנים לכתוב את התשובה שתקבלו. אנחנו נשלח אתכם עכשיו לזמן מאוד קצר, ל10 דקות, אבל תתמקדו לכם. אם אתם ככה מגיעים למפגש עם מישהו לדבר איתו, אז יאללה, זו הזדמנות טובה, פשוט לצלול לתוך המים, ואם אתם בוחרים בכתיבה, אז פשוט תשחררו את היד לשוחח איתכם חופשי, ואנחנו נהיה פה ממש עוד 10 דקות, בשעה 10:10. בסדר? אז ואנחנו פה. צאו. אנחנו פה, אם מישהו צריך, תרימו את היד, ומישהו מהצוות שלנו ייגש אליכם אם אתם צריכים. זה החלק הכי קשה ומאתגר, אבל אל תלכו, תעמדו מול הדבר הזה. זה הלב של האירוע. להגיד, לכתוב, לדבר ולשוחח, אחד עם השני. אחד עם השני. אנחנו פה, ונמשיך עוד פעם בעוד 10 דקות.
עוד 5 דקות אנחנו חוזרים לכאן. עוד 2 דקות אנחנו חוזרים. אנחנו חוזרים לכאן. יהיה לנו ממש ככה כמה דקות לאסוף את התהליך, ואני רוצה שאם יש מישהי או מישהו שמעוניין לשתף אותנו בשיתוף קצר ככה בחוויה מתוך השיח שעלתה
חוויה מתוך המפגש עם האנשים שבחרתם איתם לשתף את המסע הזה, או לשתף באיזה כתיבה או קטע מתוך הכתיבה שהייתם רוצים. אז יש לנו ממש ככה אה, פינה חמה בשביל זה. אז אם מישהו מעוניין, אפשר להצביע ולסמן את היד הזאת, ונשמח לשמוע אתכם. ככה. חיה, בואי תהיה הראשונה. אני צריכה לפתוח את השתיקה? מעולה. כן. האמת היא שזה מתוך המדרש הזה שקראנו, על הבן שלי, בני, שלמה בני, על איזה חורבן אתה בוכה באי שם. שמעתי את כל בחייתך, את כל צעקותיך, ראיתי את דמעותיך. ידעתי את צרתך, בני, ויצר לי עליך, ותוסף לי יגון על יגוני. על איזה חורבן אתה בוכה באי שם. ואני שולחת אותך שוב לדרך האינסופית, שבלעה אותך לתוכה. קום בני, ולך לך עם אדונך, ואל תירא כאלוקים ממך בני, ואוסף ואדום. ושלמה תמה. אמא, הרי ביקשתי שלא תהיה עצובה עליי, תבכי על בית שחרב, תבכי על שכינה שגלתה, על תורה שחגרה שק. שולח מבט אחרון, עמום, רטוב, ויוסף עוד לבכות. חיה, את מביאה לנו את המדרש הזה, אבל מביאה אותו מהכיוון ההפוך. מהחוויה של מה זה עבורך לעמוד מול הקבר של שלמה. תודה. תודה על השיתוף. יש לנו זמן לעוד, יש לנו מקום לעוד קול שרוצה להישמע כרגע. אני אשמח. מוזמנת. אני עסוקה גם בדמיון שעשיתי, אבל בזה שככה המעבר בין לידה למוות הוא לא קורה רק במוות, הוא קורה כל פעם או בתוך אזורים של אובדן, שכול, יש כמו לידה טראומטית לחיים שניים, והמעבר הזה הוא באמת חוויה של חיים אחרים, כמו עוד פעם להיוולד, לתוך זרות וניכור ואי ידיעה עמוקה כמו שתינוק נולד. וכששאלתי את עצמי מה הייתי שואלת מול המצבה, אז השאלה שעלתה לי הייתה, לאן הולכת האהבה? מה קורה איתה? איך היא מתמשכת? הלוואי שיכולתי לשאול, כן. לקבל תשובה. לאן הולכת האהבה? שאלה כל כך חזקה, עדי. לאן הולכת האהבה? שאלה שבעצם מלווה את כל המפגש שלנו היום. ככה אהוד בנאי פתח ודיבר על התחושה, על התחושה המאוד ודאית שלו, שהוא מרגיש שהקשרים המשמעותיים שלו הם לא הסתיימו ברגע שהאדם נפרד מהעולם. וככה גם המדרש של יוסף ורחל מרגישים ממש את הקשר הזה שמתמשך, אפילו כשיוסף מדבר עם הקבר של אמא שלו, עדיין יש שם איזו נוכחות מאוד מאוד אמהית. ואת אומרת, אני רוצה להבין את זה עוד קצת. אז אני ככה ממש חותמת את החלק הזה ומעבירה עוד רגע את רשות הדיבור ליותם, אבל אני רוצה להגיד שבאמת, כמו שגם חיה גם דיברה קודם על שלמה ועל הקשר שלה, שהוא קשר כל כך חזק ומתמשך, אני מציעה לכם, היה לנו באמת היום זמן מאוד קצר לכתיבה, אבל תזכרו שליד שלנו יש צורה של צינור, ולא סתם, זה צינור דו-כיווני. אז למשל את השאלה של עדי, לאן הולכת האהבה? אפשר
ככה, אני מדברת אלייך עדי ואני מדברת אל כולנו, אפשר להפנות אותה אל איזשהו אובדן מאוד קונקרטי, אל איזושהי אהבה מאוד עם שם פרטי שאת ככה רוצה לשאול אותה את השאלה הזאת, והפעם לתת ליד שלך להיות צינור שעונה, לתת ליד לענות לך מאותה דמות שאת כל כך חסרה אותה וכל כך אוהבת אותה, לתת לה לענות לך, לאן הולכת האהבה? זאת הזדמנות רגע להיות שם ואולי גם לקבל מתנה, איזו תשובה, איזה מענה, כמו המענה שהופיע במדרש, רק עבורך באופן אישי. אז תודה, תודה על השיתופים. אני ככה מזמינה אתכם להעלות, אם תרצו, עוד שיתופים בדף הפייסבוק שלנו, רגל בקבר, מדברים עם המוות בתשעה באב. אתם מוזמנים להעלות שם עוד שיתופים וגם בצ'אט. אני מעבירה את רשות הדיבור ליותם. תודה. טוב, אז ערב טוב. אני אגיד שזה באמת ערב מיוחד, ופתחנו אותו עם אהוד, ודרך המדרש הזה, וגם מרדכי היה, גם מה שאתה שיתפת היה מיוחד לשמוע. אני צינור, כמו שאפרת אמרה, אז אני קיבלתי את הזכות להזמין את דוקטור רונית שלו, שהיא חוקרת, מטפלת ומרצה בתחום האבל, יושב ראש לחינוך וייעוץ חינוכי במכללת עמק יזרעאל, שזה הפורמלי, והקצת הפחות פורמלי, זכיתי להיות מודרך של רונית, להכיר מקרוב באמת איך נראית עבודה מהלב, ועל החשיבות הזאת, שדווקא ברגעים האלה של טיפול בשכול ואובדן, שזה רגעים שהם באמת יותר שבירים ושבריריים, על החשיבות של האנושיות, ועל החשיבות של הפשטות והביחד הזה שקיים. אז רונית, אני מזמין אותך לחתום את הערב. תודה רבה יותם, ותודה רבה על ההזמנה להיות פה. כל מה שנאמר עד עכשיו מרגש ונוגע בלב, ובאמת אם עדי היקרה שאלה לאן הולכת האהבה ומה קורה לאהבה, אז ככה ברגע הזה אני מרגישה שאנחנו מדברים על המוות, ובהרבה מקומות אנחנו מדברים על האבל כעל צורה אחרת, על אהבה אחרת. אבל זה בעצם אהבה למישהו שהוא לא פה, שזו דרך להמשיך לאהוב אותו ולהתאבל עליו. ואני רוצה רגע להתייחס לטקסט המאוד מרגש שבחרתם השנה, וגם אני ממשיכה את יותם, ותודה מרדכי על השיתוף האישי שלך שנוגע בלב. לפני כמה שנים הזמינו אותי לדבר ברדיו בתשעה באב על חורבן הבית הפרטי, ולא רק חורבן הבית הלאומי. ואני מרגישה שכשאנחנו מדברים על יתמות, או על כל שכול אחר, אני בעצמי אחות שכולה, אנחנו מדברים באמת על החורבן של הבית הפנימי, של ילד שאיבד את אביו, או איבד את אמו, או איבד אדם אהוב מהמשפחה שלו, והפך ליתום. והתמונה שמתוארת במדרש שתיארתם היא מאוד מאוד עוצמתית, כי יוסף הוא לא ממשיך בדרכו, הוא רץ אל הקבר, הוא נופל עליו, הוא בוכה, והוא צועק, אמי, אמי, קומי וראי את בנך. ואני חושבת שזאת אחת הזעקות העתיקות והמרגשות שנכתבו על יתמות. הוא לא מבקש ממנה להציל אותו, הוא לא מבקש ממנה לשנות את הגורל שלו, הוא מבקש דבר אחד, תראי אותי. קומי ותראי אותי, תראי את הדמעות שלי, קומי ותראי אותי, וזאת בקשה עמוקה, כי היא חושפת את אחת המשאלות היסודיות ביותר של מי שמתאבל, ועל ילד שהתייתם, ועל אדם שבטח בשנים האחרונות שאנחנו חווים כל כך הרבה אנשים אבלים מסביבנו, שאנחנו כולנו זקוקים שמי שיראה אותנו וישמע אותנו ויראה את הכאב שלנו. אני חושבת גם שמאוד מעניין לראות שהוא לא פונה או מתפלל או פונה לאביו, והוא לא פונה לאלוהים, הוא פונה לאמא שלו, והוא מדבר אליה כמי שנוכחת בחיים שלו.
כמי שקיימת בחיים שלו, כמי שיכולה להמשיך ולשמוע אותו. בדיוק כמו שאנחנו מדברים ככה תיאורטית, וזה הוזכר פה גם על ידי אהוד היקר ומרדכי וכל מי שדיבר על הקשר המתמשך למת. ואנחנו מכירים את זה תיאורטית כמטפלים וכחוקרים, את המודל הדו-מסלולי שפרופסור רובין ודוקטור רותי מלקינסון ופרופסור ויצטום גם יחד, שנים, שזכות גדולה שאני תלמידה שלהם, שהם מדברים על המסלול של הקשר הפנימי למת, הקשר, המערכת היחסים שלא נפסקת לעולם עד יום מותי. אני אמשיך לחלום, להתגעגע, לחשוב, לדבר עם אח שלי, להרגיש אותו, להתייחס אליו. היתום ממשיך לדבר עם ההורה שלו. האדם, האם השכולה ממשיכה לדבר עם הבן שלה, והקשר הזה הוא מופנם וממשיך איתנו לכל החיים. חשוב לי להגיד שבכל המחקרים שעשינו גם על ילדים קטנים, גם על ילדים צעירים ומתבגרים, הם מספרים שאולי הסביבה לא רואה את זה, אבל כל יום בלב שלהם, או לא כל יום, אבל לא מעט, הם חושבים עליהם, חולמים עליהם, מתייעצים איתם, מרגישים אותם בבת מצווה ובבר מצווה לצידם ובחתונה, ומרגישים אותם בכל מקום. והשאלה של יוסף, והבקשה של יוסף, תראי אותי ותראי את הכאב שלי, והוא לא מבקש ממנה או שואל אותה למה עזבת אותי, והוא לא בא אליה בטענות, והוא לא אומר לה תחזירי אותי הביתה או תשני את הגורל שלי. הוא בעצם אומר לה שוב ושוב, אני לא זקוק. ילדים היתומים אומרים לנו, אני לא רוצה שהמבוגר ירחם עליי, אני לא רוצה שיקלו עליי וישנו את החוקים בשבילי, אבל אני כן רוצה שיראו באמת את הכאב שלי, שאני לא אהיה הילד הזה בלי אמא, או הילדה הזאת שאין לה אמא, שאני יראו שאני הילדה הזאת שיש לה שם, אבל שהיא נראית, שהיא אדם שלם. ואני רוצה להגיד שהתשובה של רחל ליוסף, היא לא מבטלת את רוע הגזירה, היא לא משנה לו את המציאות, אלא היא אומרת לו, שמעתי אותך, ראיתי אותך, ונדמה שזה הלב של הליווי. אנחנו לא יכולים כמטפלים להחזיר את אמא, אנחנו לא יכולים לשנות את מה שקרה, אנחנו לא יכולים לתקן שום דבר ממה שקרה עם המוות, אבל אנחנו כן יכולים להיות שם נוכחים, וללוות את האנשים האלה ולהגיד להם, אני רואה אותך, אני איתך פה, אני רואה את הדמעות שלך, אני שומע את הבכי שלך. אז אני חושבת שהיתמות היא לא רק על מי שהולך, הסיפור הוא גם על מי שנשאר, עלינו, המטפלים, המשפחה, החברה. אנחנו אלה שממשיכים לראות, ואולי באמת המסר שאנחנו יכולים היום לקחת מהמדרש הזה, שיוסף לא מבקש שיקרה לו נס, אלא הוא מבקש עדות, והוא מבקש נוכחות. ואני רוצה להגיד שחשבתי גם על השורה האחרונה, ובשורה האחרונה במדרש, וישמע יוסף את הדבר הזה, ויתמה מאוד, ויוסף עוד לבכות, אחרי שאימו בעצם אומרת לו להמשיך בדרך שלו. ואני רוצה רגע שנשים ביחד לב לרצף, שהוא מגיע אל הקבר, וכמו איזו תקווה ילדית כזאת, הוא קורא, אמא, קומי, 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 ותראי ותבכי איתי, וכל הקריאה שלו היא ניסיון להשיב אותה אליו, והוא מבקש ממנה להצטרף אל הכאב שלו. אבל היא לא עושה את זה, והיא לא אומרת לו, אני איתך, והיא לא אומרת לו, אל תעזוב אותי, היא עושה משהו הפוך, היא שולחת אותו להמשיך ללכת. היא אומרת לו, קום בני ולך מצרימה ואל תירא, וזאת כמעט פרידה שנייה מאמא. אבל כאילו היא אומרת לו, אני לא יכולה להיות מי שילך איתך מכאן, אבל יש מי שילך איתך מכאן, ויש מי שילווה אותך. ופסיכולוגית בעיניי זה מרתק, כי בהתחלה הוא מחפש את אמא, אבל בסיום המפגש מי שמחזיר אותו לחיים זאת אמא, מי ששולח אותו להמשיך לחיות, ודווקא היא זאת שמרשה לו להמשיך לחיות, וזה עוד פעם מחזק את הקשרים המתמשכים.
כי הקשר עם המת לא נועד לכבול אותי אליו, אלא לאפשר לי להמשיך את החיים שלי כשאני קשורה אליו. ורחל לא מחזירה את יוסף אליה, היא משחררת אותו למסעו. וכשהוא מתפלא, למה הוא מתפלא? ואפשר להציע כל מיני דברים. שתי הצעות אחרונות, לפני שאני מסיימת, זה רגע להגיד שגם מפסיכולוגית הוא ציפה לקבל את אימא, מה שהוא קיבל, זה שליחות ואמונה וכוח לשאת את מה שקרה לו. והקריאה השנייה ההתפתחותית זה גם המעבר מהילד שהוא לבגרות, כי תמיד אנחנו היינו רגילים ורצינו שכשהיינו קטנים ויכאב לנו, אז אמא תבוא ותיתן לנו נשיקה על הברך והכאב יעבור. אבל כשאני מאבד את הדבר הזה, אז מי נותן לי נשיקה על הברך ומי מעביר לי את הכאב? אבל פה בעצם הקריאה היא, אני לא יכולה לפתור, אני כבר לא יכולה לפתור את מה שכואב לך, אבל אני יכולה לברך אותך שתמשיך. והרגע הזה כואב. והחלק הרוחני האחרון זה שהיא לא קושרת אותו אליה, והיא לא אומרת לו תישאר אותי, אלא היא אומרת לו לך. ואני חושבת שכהורה, אני מדברת עכשיו, והרבה פעמים היכולת שלנו לשחרר את הילדים שלנו לדרכם, לגדל אותם ולשלוח אותם, זה אחד התפקידים הכי חשובים שלנו, וגם אחרי מותה היא שולחת אותו לדרכו. היא שולחת אותו, היא לא לוקחת אותו אליה, אלא היא שולחת אותו. ואני רוצה באמת לסיים שבמובן הזה, רחל היא לא רק אימא טובה, או אימא טובה דייה, אלא היא גם באמת איזושהי מודל שהיא לא מתחילה בעצה, אלא היא מתחילה בנוכחות. והתשובה שילד יתום זקוק לה, היא לא רק יהיה בסדר, והיא לא אני מבין, אלא שמעתי אותך, ראיתי אותך, ראיתי את הצרה שלה, ואחר כך אני יכולה לשלוח אותך ולהגיד לך, קום בני ואל תירא. כלומר, התקווה אינה קודמת להכרה בכאב, היא נולדת, התקווה נולדת מההכרה בכאב. אז בעיניי זה המסר המשמעותי ביותר, שאנחנו צריכים לראות את מי שהתייתם, ולזכור כמה הוא פגיע, וכמה הוא שברירי, ואיזה תפקיד יש לנו להגן על מי שאיבד את מה שהוא איבד. אז שוב, תודה רבה לכם על מה שאתם עושים ועל הערב הזה. תודה, רונית. תודה. אני רק אגיד שבסוף משם יוסף יורד למצרים, אבל הוא מציל את העולם. עם אהבה כזאת מאמא שלא מנעה ממנו לא את הכאב ולא את הקושי, אבל אמרה לו, לך לדרכך, ואני פה איתך. איזה דבר זה, כמה ריפוי אפשר להביא לעולם. מי שמוכן לעבור דרך המוות ודרך הכאב ודרך האובדן, לא לדלג מעליהם, לא להעלים את העיניים מהם, לעבור. לתת לאבל ולכאב לחנוך אותנו. תודה. אני מזמין את מייק קצת לדבר, ואני אגיד שכל האירוע הזה הוא ממש בשותפות עמוקה שלנו עם חובבי תורה, YCT, שהם יושבים בארצות הברית, אבל עושים פה המון דברים בארץ, את רקמה, שהיא רבנות קהילתית מקשיבה. כאילו התפיסה הזאת שהרבנות לא עסוקה רק בספרים עתיקים ובהלכה, אלא בחיים, ובמה שאנשים מרגישים, ובאבל, ואין מישהו שעושה את זה יותר טוב ממייק. ואני כל כך שמח ומתרגש גם על השותפות הזאת, גם איתך, גם עם יפה, גם עם הרב דוב לינזר, אבל ממש זה שאתה שותף איתנו במסע הזה ובדרך, אז מייק, בכבוד, תודה. תודה מרדכי, ושוב תודה לאהוד ולרונית וכל הדוברים שהיום, כל מי ששיתף, כל מי שבאמת פתח לנו את הלב, כל מי שיושב פה עם לב פתוח. ישיבת חובבי תורה, באמת אחד הדברים
שהישיבה ממש מנסה לקדם בכל המרץ. זה התקווה שרבנים ורבניות יכולים גם לתת מענה, להיות חלק מהמענה התומך לבן אדם בעת משבר, לאנשים בקהילה בכל מיני מצבים, בכל מיני הקשרים, ש... שגם כל רב וכל רבנית יהיה ככה עם הכשרה לדעת איך להיות שמה בשבילם, לעזור להם גם כבן אדם וגם עם הקשר הזה למסורת. וככה אנחנו יכולים עוד יותר, להוסיף עוד נדבך של התמיכה האנושית שאנחנו מוסיפים אחד לשני. וכמובן גם בעקבות האובדן, המוות של בן אדם אהוב לנו, ולא רק בשבעה ולא רק בשלושים, אלא גם הרבה פעמים זה אחרי שנה, וזה אחרי 10 שנים, וזה אחרי 40 שנה ו44 שנה, ושנמשיך ככה מכל הכיוונים, להיות פה עם עצמנו ולהיות פה אחד עבור השני. אז תודה רבה לכל מי שהשתתף הערב, הצטרף אלינו, ומרדכי, בוא תסגור לנו את הערב הזה. תודה לכל מי שהצטרף אלינו, לצוות שלנו. תודה, אהוד, על הסיפורים ועל השירים ועל זה שאתה, באמת להיות אומן זה קצת כמו להיות נביא ולגעת במקומות החשופים, גם שלנו כאנשים וגם שלנו כעם, כתרבות. איזה תפקיד זה, ושפתחת את הערב. ורונית, שגם כתבתי את זה בפוסט שאת מלווה אותנו ואת השפח שלנו, כל שאלה, כל פעם אני אומר, אני מתקשר, אני חושב שהיא לא יודעת, היא אומרת, אני מכירה את הסיפור הזה מקרוב. כאילו כל אבל וכל דבר שקורה באזור שלנו, את עוברת אותו ומכירה אותו מקרוב, מהלב שלך. והליווי הזה והחיבור שלנו איתך, וגם אני חושב שהליווי שלך של כל העם, בזה שאת יושב ראש שותפה בפורום לאבל ושכול, ובמילואים שעשית, שליווית את כל המשפחות של החטופים, ממש, איך אני שמח שיש לנו מדריכה ומורה כמוך שהולכת איתנו. ותודה לכם, לכל מי שהצטרף, לאנשים שמגיעים שנה אחרי שנה, ומצטרפים אלינו, ולמי שעשה סימני ידיים, ולתמלול, ולאלי בן זאב, שתדעו, אלי הוא החבר הכי ישן שלי, מאז גן חובה, הוא אפילו הכיר את אמא שלי מלפני יותר מ-40 שנה. אז אלי שנמצא פה ופותח את הזום ואת הלבבות ומכניס אנשים פנימה. ותראו, יתמות זה דבר שלפעמים אנחנו מאבדים אנשים שהם ההורים שלנו, לפעמים אנחנו מאבדים מישהו שהוא לא הורה, אבל אנחנו יתומים ממנו, לפעמים אנחנו מסתובבים בעולם ומרגישים יתומים, כי פתאום אנחנו מרגישים קצת לבד. והיכולת לדבר רגע על היתמות שלנו ועל מי שיתום מאיתנו, ולגעת באיזה עצב חשוף, חשוף, חשוף. וזה מה שאנחנו עושים בערב הזה, נוגעים במקומות הכואבים, בצער. תמיד אומרים בשבעה שלא תדעו עוד צער, ואנחנו תמיד אומרים, אנחנו נדע עוד צער. אם יש משהו אחד שנדע, זה צער. אנחנו נדע גם שמחה. אנחנו נדע גם שמחה עמוקה וגדולה, אבל אנחנו גם נדע צער. ובמשעולי החיים, בתוך הצער הזה, אנחנו נלך יחדיו. גם לבד, אבל גם עם הקהילה הזאת המתרחבת של רגל בקבר. למה רגל? כי תשעה באב הוא יום רגל. כי יש בו גאולה, מעצם לא גאולה כי יום אחד המשיח ייוולד בו, כי יש גאולה ביכולת שלנו לשבת ולדבר אחד עם השני על המוות שלכם, שלי, של כולנו. תודה. אני מזמין את כולם מהצוות, אם מישהו רוצה, עם אהוד, אם אתה רוצה להגיד משהו, או עם אפרת, או מייק, או יותם, יש לכם דברים אחרונים, או איזה משהו להגיד, ונסגור את הערב. אני רוצה רק לומר תודה על הערב הזה, ותודה מרדכי
הזמנת אותי לקחת בו חלק, באמת. היה משמעותי ומרגש בשבילי מאוד. תודה, אהוד. תודה שהצטרפת אלינו. תודה שהסכמת. ותודה שאתה מלווה אותנו גם כשאתה לא פה, בשירים, במוזיקה שלך. באמת, באמת משהו בעומק, במילים, במנגינות, בלב שלך שאנחנו מרגישים, וביכולת שלך לחלוק איתנו גם את החלומות שלך, וגם את הזיכרונות שלך מההורים שלך. תודה. תודה. תודה לכם. אפרת, יותם. גם אנחנו אני מסיימים. תודה, זה... אנחנו מסיימים שנה שביעית של רגל בקבר. 7 שנים זה כבר, וואו. אנחנו ניפגש בשנה הבאה. ואני כן רוצה להגיד, אנחנו כל הזמן חושבים איזה עוד דברים יש בין לבין, אם אתם רוצים לקחת יותר חלק במיזם הזה. זה לא רק משהו משנה לשנה. אם אתם רוצים לחשוב איך אנחנו נוגעים בדברים שקשורים לחיים שלנו, בטקסים שאנחנו מתהלכים בהם, תכתבו לנו בפרטי, תיצרו איתנו קשר. ואם לא, ניפגש בשנה הבאה. אני אגיד שמחר בשפה האנגלית, מי שרוצה באותו זום, בשעה 6, אתם יכולים להצטרף לרגל בקבר באנגלית עם תומס סובל, ואנחנו נדבר שם קצת על משה והמוות כהתפשטות, ועל המקום הקהילתי של מה זה אומר להתאבל כקהילה ביחד. אבל להתראות ותודה.